אני בג'טלג, אני לא בפוקוס, תוסיף לי השטג, סוואג. אומייגאד, שפה קשה, העברית החדשה, אני לא מבין את המבטא, דבר אל העברית בבקשה. תשמעי, אנחנו ברחוב בן יהודה, בתל אביב, אבל יכולנו ליפול על כל רחוב בתל אביב. נכון. כל רחוב, איבן גבירול, ז'בוטינסקי, דיזינדוף, לא משנה מה, בן גוריון, אותו דבר. שמות באנגלית. בלעז, כן. בלעז. המרחב הציבורי אינו עברי ובעצם אינו ישראלי. כלומר, בהרבה מאוד מקרים אין נוכחות לשפה העברית. כשאני רואה Under the Tree, זה פשוט מעורר בי כעס עצום. מבנה שאני חושבת, יש כל כך הרבה שמות יפים בעברית. למה לא לבחור בשם עברי? זוהר שביט היא פרופסור אמריטה באוניברסיטת תל אביב. תואר שיש בו לא מעט לועזית, אבל היא קנאית לשפה העברית. למה? אתם קוראים למקום הזה Under the Tree ולא תחת העץ. מה מפריע לכם בלתת לו שם עברי? זה מתחת לעץ, זה המקום. השם שלו מתחת לעץ. כן, אז למה זה לא כתוב? הוא Under the Tree. למה זה חלק מהמיתוג? למה? אני לא יודע להגיד עד הסוף, אני יכול להגיד שזה יותר מתאים לרשתות החברתיות ויכול לפנות גם לתיירים בחו"ל וכל הדבר הזה. שלום. אני רואה שקוראים לכם Just Print. למה? למה לא לקרוא לזה הדפס ולבש, למשל? יש שני סיבות. נתחיל מזה שאני צרפתייה, אז האנגלית יותר נוח לי, אבל הדבר השני זה קשור להתקדמות בגוגל. כשאתה מופיע בלועזית, אז אתה יותר מקודם. ב-2004 שביט הייתה יועצת ראש העיר תל אביב יפו לענייני תרבות, ואז במהלך שהיא גאה בו עד היום, הודיעה העירייה כי תתחיל לאכוף את חוק העזר לשילוט, ולפיו כל שלט במרחב הציבורי חייב לכלול עברית, לפחות במחצית משטחו. זו תקנה מאוד, מאוד, מאוד פרווה. בתקופה שהייתי חברת מועצה, היה תהליך שאוכפים אותה. אני רואה שבינתיים התהליך נעצר. הצלחה אדירה פה, ממש ההצלחה כן, של התקנה. כן, כישלון נורא. באמת יש לי תחושה של כישלון שאני רואה. אנחנו בכל זאת, אנחנו רוצים להרגיש כקבוצה נפרדת, נכון? שזה הקמנו פה מדינה, לא? שפות זרות היו פה תמיד, גם בעיר העברית הראשונה. פעם קראו לזה מלחמת שפות, וכדי לנצח בה היה דרוש אידיאולוג ומשוגע לדבר, כמו אליעזר בן יהודה, שנפטר לפני 100 שנה. כאן, במקום הזה, הזה והגה בן יהודה. עליית שולחן זה יצר את יצירתו הכבירה. אחד מנביאי ישראל. בלעדיו, לא לך ולא לי הייתה מדינה, זה ברור. אליעזר בן יהודה, כשהוא עבד על המילון הגדול, חולה שחפת, עובד 18 שעות ביממה, בעמידה, על רהיט כזה שכמו בימת נועמים, כשפניו לא לחלון חלילה, כדי שדעתו לא תוסח, אלא אל הקיר. ועל הקיר היה תלוי השטיחון הזה, היום קצר והמלאכה מרובה, כדי להזכיר לו את העמל שיש להשקיע בו. זה ממש דבר טוב או מלחיץ לשים בחדר עבודה, כל חדר עבודה. כן. והמלאכה עדיין מרובה. גיל חובב הוא נינו של בן יהודה. מצויד בעברית שיחה, כיה למעמדו, הוא אירח אותנו בחדרו של בן יהודה לספר על מלחמת השפות. כשרצו לפתוח אחרי 2000 שנות אוניברסיטה ראשונה בארץ ישראל, זה היה הטכניון בחיפה, והטכניון אמור היה ללמד בגרמנית, שפת המדע דאז, והיו קרבות רחוב סביב זה. כל מורי ארצנו חתמו על עצומה שהם שלחו לתורמי הטכניון בגרמניה ואמרו, אנחנו לא נלמד. התורמים אמרו, אין דבר, אנחנו נשלח מורים מגרמניה. הכתים אליעזר בן יהודה עצומה של כל תלמידי ארצנו, שאמרו, תשלחו גם תלמידים מגרמניה, כי בארץ ישראל אנחנו לא נלמד בגרמנית. ואני בוגר האוניברסיטה בירושלים, כולנו יודעים שקוראים לה האוניברסיטה העברית. זה לא סתם, זה כי היא התחייבה ללמד בעברית, לכן שמה הוא האוניברסיטה העברית. וכיום היא מלמדת באנגלית. In Hebrew we have חטאים, sinners is one word, and אנשי דמים, men of blood is a phrase. לא רק במדעים מדויקים, גם במדעי הרוח, ואפילו בקורס שכותרתו בתרגום חופשי לעברית, לשון השירה המקראית. What's the word order in this verse? Is it chiastic or non-chiastic?
הרעיון הוא להראות לתלמידים שהמחקר זה פעולה בינלאומית. ועל פי רוב, הכנסים וגם המאמרים זה תמיד אנגלית. קורסים באנגלית באוניברסיטה עברית, קשה לי מאוד לקבל את זה. אתה יכול על כל נושא מדעי, תיאורטי, מחשבתי, ספרותי, בוודאי, אתה יכול לתת אותו בעברית, להשתמש במילים לועזיות שצריך, להשתמש במונח אנגלי שצריך, מה קרה? הכתיבה בעברית הולכת ומדרדרת באקדמיה, אני לא המצאתי את זה. ובעיניי, האקדמיה שלא יודע לכתוב כתיבה ראותה ומעניינת, חסר לו משהו, פגום או נכה. יש לי על זה הרבה מחלוקות עם בן זוגי שהוא פרופסור באוניברסיטה, והוא כותב באנגלית. ואני אומר לו, אבל זו המחויבות שלכם, אתם אנשי תרבות עבריים בארץ ישראל, כתוב גם בעברית וגם באנגלית. לא, אין זמן, אין זה לזה. בעבר ניהלו פה מלחמות נגד היידיש והגרמנית. הסיפור עם האנגלית האמריקאית שונה. לרוב היא זוכה לקבלת פנים חמה, גם ברחוב וגם בתרבות, באקדמיה ובהייטק. נתחיל בבקאנד? סבבה, בבקאנד דיבלופר. אז כמה מעמדים יש לנו שם עכשיו? ג'וניור יוזר אקוויזישן. כן, אפשר גם להוריד את הדיזיינר, כי לא מגיעים קורות חיים רלוונטיים, וזה גם ככה יהיה בסורסינג. ויש מועמד אחד שאנחנו מרג'קטים, שיערה צריכה לדבר איתו. אוקיי. הקורות חיים תמיד באנגלית? כן. כן. הכל באנגלית? כן. מי שישלח אליכם... קורות חיים בעברית, אנחנו נסתכל עליהם מוזר. קיבלנו זימון לאפי אאואר של צוות ה-R&D, זה צוות הפיתוח שלנו בעצם. תכתובת פנימית בחברת הייטק היא באנגלית. גם חברות לא הייטק סטארט-אפים, גם חברות כאילו. אבל אם אני רוצה עכשיו לעדכן על סתימה בשירותים בקומה ה-16, לא תהיה לך ברירה לכתוב את זה באנגלית. באנגלית? כן. העולם משתנה, זה לא מה שהיה כשסבתא שלי עלתה לארץ והגיעה לקיבוץ ולמדה עברית כדי לדעת עברית. זה לא אותו דבר. באיזה מובן? כי לפני 70 שנה היה צורך בעברית. היום כדי לבסס את עצמנו. צריכים את האנגלית כדי להוציא אותנו לשוק הגדול יותר. בסוף אנחנו חברה גלובלית שרוצה למכור לקוחות שלנו בכל העולם. אנחנו רוצים להגיע לכל מקום שצריך אותנו. אז מה התפקיד של העברית אם ככה בחיים שלכם? היום-יום, מה שמחוץ לעבודה. יש שפה של הייטקיסטים. היא שפה מטורפת, היברידית לחלוטין. האנגלית והעברית שם מעורבבות לבלי הכר. היוזרים, כלומר, אתה לוקח מילה באנגלית, מוסיף לזה תוספת בעברית ולהפך. המון פעלים לקנפג, לדלבר, לרפרש, לדבג. אקדמיה אפילו אישרה כפעלים תקניים, שני פעלים מפתיעים, להסתנקרן ולהקליק. להקליק זה פועל היום תקין לחלוטין. אולי תופתעו, אבל רבים עדיין דורשים את העברית. לבקשת הקהל, האקדמיה ללשון עברית עושה עד היום את מה שעשו בן יהודה ובעד הלשון העברי, קביעת מונחים עבריים למילים לועזיות. תו רש עין ב' 1922, זה 110 שנים בדיוק לפרסום הראשון של ועד הלשון. למשל, מונה ומכנה נקרא מנה וכמה. זאת אומרת, יש פה חלק ממה שאנחנו משתמשים עד היום, וחלק... נכחד. הוחלף במונחים אחרים. אנחנו צוות של אנשים, 6 אנשים, שאנחנו יושבים על מערכת הפניות הזאת של 1,000-1,300 שאלות בחודש. הנה, תראה, תרגום מושגים מעולם הקריפטו. רוצים, אנשים מעוניינים במינוח עברי. שי לחג? כן, שי לפורים. עברי דבר עברית. כן. לא עברי... לא דבר, עברי. דברי לא עברית. לא עברי, נקודה, תו, דברי, לוחסן. איך יעזתם? אתה רואה? יש רקטור, יש דוקטור, פרופסור, סטודנט, סמסטר, אוניברסיטה, פקולטה, נשיא. רק נשיא זה בעברית, כי האלטרנטיבה, החלופה הייתה קאנצלר. וזה לא היה נהל להם לאנשי האקדמיה? לדעתי. להיקרא בשם עברי. בשם עברי. לא, זה נראה להם שזה יוריד את הפרסטיז'ה. אז היו אומרים פרסטיז'ה, את היוקרה. נו, אז למה אתם לא מחליפים את זה היום? כי אנחנו כבר ממותגים עם השם אקדמיה. זה תרוץ. גרוע. אז העברית ניצחה גם אם זה קצת באנגליש. ויש שיגידו שהניצחון הגדול של בן יהודה הוא בכך שהלוחמים והקנאים שלה מתמעטים. ועדיין אני מעדיף להתמקד באמת במשהו העיקר,
ילד שנולד בארץ ישראל, שפת אמו היא עברית. יש לי איך לומר לאנשים שאני אוהב אותם מתוך נימי נפשי. איזה הבדל זה ממה שהיה לפני 100 שנה בארץ? בפרק הבא. תקשיב, אני בטוח שיש מלא ילדים שחושבים שכותבים זאת אני עם האיות של רון ביטון. יש מצב. אבל יתקנו אותם. מאז השיר הזה הרבה אנשים התחילו לכתוב ככה זאת אני. זה כבר הפך לסלנג. ככה הרבה אנשים כותבים.